מדובר במפעל בטון קיים, שנמצא, מי שמכיר את ציר שנקר, ליד הפרוזדור של התשתיות, איפה שיש הרבה אקליפטוסים וחביות מאחוריו, יש מפעל בטון קיים. ומה שמוגש כאן זה בקשה להרחיב אותו על חלקה נוספת שנמצאת בחלק האחורי, וליצור למעשה מפעל אחד מורחב שיש לו, שהוא נמצא בין שני כבישים. אנחנו התלבטנו לא מעט לגבי הבקשה הזאת, פחדנו שזה יחריף את המטרד, ובסופו של דבר המלצנו לאשר אחרי שהמבקשים עשו רה-תכנון, ובהזדמנות הזאת שדרגו ושיפרו מאוד את המפעל בחזות שלו ביחס למרחב. אני אראה את זה כאן בתמונות של המצב הקיים. זה המפעל שקיים היום. ומה שהם מבקשים בעצם, כמו שאמרתי, זה להרחיב אותו, אבל אנחנו דרשנו שמסגרת ההרחבה יופרשו שטחים לגבי החזות. זה לא כל כך אופייני לאזור התעשייה, ואנחנו עמדנו על זה שכאן יהיה טיפול מיוחד בגלל שזה מפעל בטון שמקרין על הסביבה. יש פה מתקנים לשטיפה, יהיו מתקנים לשטיפה של הרכבים שיוצאים ככה שהם לא ילכלכו את הכבישים במרחב הקרוב וגם לא יותר מזה, עם ערוגה בחזית, בעצם שזה יהיה טיפול גם בחזות וגם במטרדים שהמפעל הזה יוצר, שהסילוסים יהיו בתוך מבנה סגור, מי שמכיר את מפעל אנסון בנשר, ששם זה בתוך קופסה והיא מצמצמת מאוד את החזות ואת המפגע החזותי ואת המטרד למגרשים ליד, ורואים בנשר איך המגרשים הסמוכים, יש מבנה מסחר שפועלים בשלווה ליד המפעל. כאן זה לא המצב היום, ואנחנו שואפים לזה שזה יהיה המצב אחרי השדרוג של המפעל. אתם רואים פה את החלקה האחורית שמתווספת למפעל עם גישה נוספת לרכבים. אריאל, איזה זה 4 ואיזה 5? הימני זה 4 והשמאלי 5? אני לא זוכר את המספרים, אבל זה הקיים וזה מה שמתווסף. זה רחוב השיש וזה רחוב העבודה, אם אני לא טועה. 9. אז זה 9, זה העבודה 9 וזה השיש 30. בסדר? פה רואים עוד פעם את החזות. אני מקווה באמת שזה יהיה ברמת הקפדה הזאת. היזם התחייב לנו שזה יהיה באמת בהקפדה הזאת. נתן לנו את מילתו ונתן לזה ביטוי בתוכניות. ואני מקווה שבאמת יהיה מפעל לדוגמה שיקרין אחרי זה בחיוב על המרחב, בניגוד למצב היום שזה באמת מפגע חזותי וגם מפגע באופן כללי. ולכן יש פה על ההרחבה, יש פה הזדמנות לשדרג את המקום בחיוב. תראו, אנחנו מדברים על מפרץ חיפה, אנחנו מדברים על צומת, כיכר, רחוב השיש, שנקר, פינה אחת. אני מניח שאי פעם אתם נסעתם בכיכר הזו, וכל אחד שבא עם האוטו שלו, אחר כך צריך לשטוף אותו מרוב אבק וטינופת של גרגרי בטון. הם מחויבים לשטוף את המסעיות, הם מחויבים לשטוף את כל המרבלי בטון, זה לא בדיוק מתקיים. אנחנו מדברים על מפעל שהוא עתיר זיהום, בעיקר באבק ואבק דק, שמפריע לנשימה. אני לא בטוח שזה מפעל שאנחנו חייבים וזקוקים שיהיה פה דווקא במפרץ חיפה, כשאנחנו מדברים על חזון חיפה חדש, גברתי ראש העיר. הנזקים שנגרמו שם, גם היום כשאתם רואים את זה ומסתכלים על זה רק ברחוב השיש, זה פשוט חבל הזמן. אם אני לוקח את הצד השני, שזה רחוב העבודה, יש לנו רחוב צר ביותר, שלא בטוח ששתי מסעיות עוברות שם, זה עם זה. יש שם מספר מוסכים, וגם מתוכננים מחסני אחסון. אני לא בטוח שהמקום הזה יוכל להכיל את התנועה הרבה, כי הם הולכים להגדיל את הנפחים, הם הולכים להגדיל את המפעל. אפילו עם הכיסוי שאנחנו רואים אותו. חברים, מפעל שמייצר אבק, כאשר חלק מהחומרים נמצאים גלויים, אמנם הסיל אולי מחוסה, אני לא יודע כמה הוא אטום, אין אטימות במפעל כזה. מפעל כזה באמת חשוב שהוא יהיה בפריפריה, בצד אחר, בצד חיצוני של העיר, ולא במרכז מפרץ חיפה, במוקד, שיש לנו שם מלא מלא מפעלים אחרים שמזהמים, אני צריך עוד זיהומי אבק למיניהם. זה דבר שאי אפשר להסכים עליו, באמת אי אפשר להסכים עליו, לכן אני חושב שצריך להחזיר אותו בחזרה ולדון מחדש, האם בכלל יש מקום למפעל הזה, מפעל כזה, במפרץ הזה, כשאנחנו רוצים לשפר את המפרץ, רוצים לנקות אותו מזיהומים, עכשיו יש לי גם זיהומי אבק, אני לא יודע כמה יפה שזה מצויר פה כיפה, מבנה מסודר, סגור, אינני יודע, אנחנו לא יודעים מפעלים, מבנים מסוימים כמה הם אטומים למכלי אבק,
ולצערי, אנחנו חיים ואנחנו יודעים שלא שומרים. מבנים כאלה הם לא סגורים, הם לא אטומים, אין שם אטימה מוחלטת. הדברים גורחים החוצה ויוצאים החוצה. יוצאים המסעיות, יוצאים המרבלים, לא נקיים עם שיריות של בטון, אבקת בטון, על הצדדים, על הגלים, על הפלטות. זה הכל אחר כך מגיע לכבישים. אנחנו אחר כך מסתובבים שם. אנחנו, העובדים שיש באזור, לדעתי צריך להחזיר את זה חזרה לבדוק מחדש. האם אנחנו בכלל מוכנים שמפעל כזה יהיה בתוך מפרץ חיפה, כשאנחנו מדברים על מפרץ, על חזון מפרץ חדש? אני רוצה לשאול. בבקשה. כן, יש מיקרופון. קודם כל אני רוצה לשאול אם מפעל הזה, יש כרגע רישיון בתוקף, ואם בעבר היו תלונות וטענות על נושא של איכות הסביבה, עם מפעל ספציפי. יש רישיון בתוקף או שזה צריך רישיון זמני? מה הסטטוס של מפעל היום? אני לא יודע על תלונות שהיו בעבר ספציפיות. אני באופן אישי התרשמתי מבעיות חזות, נקרא לזה, אבל אין איזושהי בעיה מיוחדת שאני יודע לה, לרבות עדי רישיון עסק. אין לי כרגע בפני... אף פעם לא היה עבורו איזושהי ביקורת של איכות הסביבה? אני לא מכיר אירוע מהעבר, בוא נגיד, של ה... 15 שנים האחרונות, אבל בהתרשמות אישית, המצב שם הוא לא מסביע רצון מבחינת החזות, וזה בדיוק ההזדמנות. אני מקודם לא הקראתי את הסעיפים הספציפיים, אולי אני, כדאי שאני, גם כתגובה להסתייגות, אני אקריא רק את הסעיפים הספציפיים האלה, שיש להתקין אמצעים למניעת שפיכת בטון מהמסעיות, יש להתקין שרבול מיוחד, יש דבר שהוא תקדימי, שאנחנו מגבילים את המסע של הרכבים עד 6 קוב, בגלל שבחיפה הרחובות הם עם שיפועים גדולים, וכשהרכבים יוצאים עמוסים לגמרי, אנחנו רואים שפיכה של בטון בכבישים, רואים את זה בכביש נחל גיבורים ובדרך הים. אם זה מתקיים היום, שזה צריך להתקיים, זה בסדר. לא, אנחנו מכניסים את זה היום כדרישות. ופעם זה לא? לפני שנה זה לא היו דרישות כאלה, לא היה בסיס לדרישות כאלה, והיום, כתנאי ביתר, זה דבר שאנחנו מזמן רוצים ליישם אותו. ברגע שהרכבים יוצאים ממגבלה של 6 קוב, לא נראה את מה שאנחנו רואים היום בדרך הים ובכביש נחל גיבורים של השפיכה של ה... בטון על הכבישים. אני רק רוצה להעיר בקשר להערה של 6 טון. סעיף 13 בתנאי ההיתר מדבר באמת על 6 טון. אבל אנחנו היינו... קוב. אבל אנחנו היינו שם עם מיכי. מיכי היה איתי ועם אביוהן. נושא זה על פי אנשי רדמיקס לא בר ביצוע, המסיעות יוצאות עם 8 קוב לפחות. אבל אני לא יודע איך עושים את הסתירה הזו. לא, כי הם דיברו על מסעיות גדולות יותר שהנפח שלהם... דבר לרמקול. הם דיברו על מסעיות גדולות יותר שהנפח שלהם אינו אותו 11 קוב, ושם ניתן להמיס יותר בטון. אני רוצה לחזור לגופו של עניין להתייחס. הבקשה הזאת הגיעה לכאן אחרי המון זמן שהיא התעכבה ולא אושרה, ואני כשראיתי רחוב השיש, מפעל רדימיקס, נזכרתי באיך נראה הרחוב, וכמו שהזכרת, במצב הנוכחי הוא באמת נראה לא מספיק טוב, קשה לעבור שם ברגל בלי לחלך את הנעליים. המציאות החדשה שאמורה להיות במסגרת התנאים להיתר, זה אותה הדמיה שראית כאן, הסילוסים סגורים, המפעל סגור, העמסת החומרים קורית מהצד השני, המפעל אמור להיות הרבה יותר נקי. מאז אותו סיור, אני עובר ליד מפעלים כאלה ושם לב שזה אפשרי, ולשם אנחנו מבקשים להביא את המפעל הזה. אין עיר שחפצת פיתוח שיכולה לאפשר לעצמה לא להחזיק מפעל של בטון. אמרתי לא להסיק, אני אמרתי בשולי העיר, לא אהבת במפרץ חיפה, להפך. עכשיו, במסגרת ההתקנים שיש שם, יש שם מרוחים שלא יאפשרו את האבק החוצה. יש שם תעלות ניקוז שלא יידרדר, של שטיפה ושלא יידרדר בטון מחוץ למפעל. כל מה שלא קורה היום ומייצר את המצב הזה שציינת, אמור להשתפר במסגרת הבקשה הזו. אנחנו גם בוועדה הוספנו את התנאים הקפדניים שהוסיפו באיגוד ערים, והם מופיעים בעמוד 5, שהם הרבה מעבר למה שהיינו רגילים לו, ואני חושבת שזה בדיוק... זה הולך להתייפות, להיות הרבה יותר אסתטי. אני מקווה, אני לא רואה... בכלל מעשית, אנחנו חיים במקום שלא תמיד שומר על... תסתכל על תנאים 12, 13, 14 להחלטה שלנו. אני רוצה דרך אגב לומר לך, מוטי, שתדע לך שבערים גדולות בעולם מפעלים כאלה נמצאים בלב הערים. למשל בלוס אנג'לס,
בלב העיר, ברחוב בריאה, שזה אחד הרחובות המרכזיים ביותר, שיש שם גם מגורים וגם תעשייה, קיים מפעל כזה. כאשר הוא עומד בתקנים, אז הכל בסדר. ועל זה אנחנו צריכים להקפיד, ואני חושב שכאן, במה שדורש מהנדס העיר, הוא עומד בתקנים. אוקיי, אז בואו ניגש להצבעה, בבקשה. רגע, צריך להצביע נגד ההסתייגות. כן, אם אתם... זה נגד. יש איש על, על פי בחירתו, אוקיי, סופי, תודה. סיכום בבקשה. בעד 1, נגד 17, נמנע 1. אנחנו עוברים לסעיף 5, אז אחוזת שחם בעם באמצעות משה אביסר. בהיבט הזה אריאל כבר הציג את הדברים. זה אותו דבר. זה אותו דבר, זה אותו סעיף או שני סעיפים? לא, זה שני סעיפים, כי זה על שתי כתובות. דיברנו על שני ביחד. ושתי בקשות. ארבע וחמש דיברנו ביחד. כן, אבל ההצבעה היא נפרדת, אכן. הצבעה נפרדת? אוקיי, כך זה מופיע על סדר היום, אז בואו נצביע שוב על סעיף זה. בבקשה, האחרונים מתבקשים להצביע. אלי ושרית, בבקשה, נצביעו על הסעיף הזה. אוקיי. אלי, בבקשה, תצביע על סעיף 5. אלי, זה בקשה דומה שלנו. אנחנו בסעיף 5. על עוד בבקשה. אלי, 4 ו-5 היו ביחד, שתי חלקות. זהו. זה אותו דבר, נו. תודה, סיכום, בבקשה. בעד 1, נגד 17, 1 נמנע. אנחנו עוברים לסעיף 6 על סדר היום, ד' שליט בעם, רחוב לוק 7, הסתייגות הוגשה על ידי אביו ומוטי. בבקשה מוטי, היום הערב שבוע. נכון, רגע, טעיתי. אריאל, הסדר יהיה אריאל, בכלכן המסתייג. תודה. לא, אני לא מהגיבות, אני עבור בדיוק שענה. יש גם שרית בהמשך, לא רק על מוטי. אבל יש גם שרית, יש הסתגות של שרית בסעיף 8. נגיע לזה, נגיע לזה. אנחנו נגיע לזה. אתה פוסל את עצמך. למה? לא יודעת. אוקיי, יש לנו שתי בקשות לתמ"א 38 היום ברחוב לוטוס. הראשונה היא ברחוב לוטוס 7. אתם רואים פה את ההדמיה של המבנה החדש המוצע. יש לו כמובן חנייה שהיא מתחת למבנה, עם השטח לערוגה בחזית. בהתאם למדיניות, רואים פה את הקומות הטיפוסיות וחתך. היחס של המבנה ביחס למבנים הקיימים ברחוב, רואים פה בחזית את המבנה ביחס לשני המבנים הקיימים. כמובן שהחנייה מאושרת, יש כאן 18 חניות מוצאות וחנייה לנכים. שזה מעל למה שדורשת המדיניות, בפער של שתי חניות יותר ממה שהמדיניות דורשת. יש כאן את ההתפלגות של הדירות, רואים שהתמהיל הוא מגוון. כמובן שיהיה... מהר מדי אני עושה את זה? לא, רק את זה. אוקיי, אז פה רואים, יש דירות של מ-80 מטר עד 150 מטר כמעט, באמת תמהיל מגוון. מה זה דירות שכתוב דייר דירות שלא כתוב? איפה? יש דיירים קיימים במבנה שמקבלים דירות. זה לא כל כך ענייננו, אבל זה מפורט פה. כן. כמובן שנעשה סקר עצים ותוכנית פיתוח בהתאם, וזה בעצם הבקשה. טוב. כן, מוטי. מה עכשיו? מה עכשיו? הוא צריך להקליט ולכל פעם... תקשיבו, רחוב לוטוס, לפי הבנתי, נמצא בקו הכחול של הכנת טאבה באזור. רחוב לוטוס הוא רחוב צר. כרגע אנחנו נדבר עוד מעט על 4, יש לנו את לוטוס 20 בדרך, יש לוטוס 7 בדרך, שאנחנו דנים בו. נבנה לוטוס 16. היינו בסיור שם וראינו מה התוצאה של לוטוס 16. מפלצת. לא נשאר אף ירק סביב הדבר הזה, עוד אני סוחר איך בא אריאל ואמר איזה מין אדנית יש שם שאין בה שום דבר עם בטון, וזה בדיוק ליד בית הספר הרצל. אנחנו מדברים על רחוב צר שהולך להיות מועמס בצורה בלתי נסבלת על ידי המון תוכניות, לא מסוגלת לעמוד.
לא מסוגלת, יש פתיחות לילדים שיעברו שם לבית הספר, העומסים לא נורמליים. חוץ מזה, אני שואל, אם יש שטח שנמצא עדיין בקו הכחול, האם נעשה תכנון או הסתיים התכנון של קרמליה בעניין הזה? זה חלק מכלול קרמליה. האם אנחנו יכולים לאשר כל הזמן פרויקטים כאלה ולהמיס על הרחוב, גם מבחינת דיירים, גם מבחינת תנועה? אני לא יודע. נראה לי שכל הדבר הזה הוא הזוי לחלוטין. אנחנו צריכים להגיד ברגע זה מספיק ודי לעשות חושבים על כל הרחוב הזה ועל הרחובות מסביב. אבל עשינו מספיק ודי, ומה שהיה בצנרת, בצנרת, ומי... סליחה, אנחנו כבר 19 חודשים מאז הבחירות החדשות, קיבלנו הבטחה מראש העיר, לעשות חשבונות ולעשות חשיבה. יש לנו גם בדרך, תכף נדון על לוטוס 4, ואתה תשמע מה קוראים לוטוס 4, וזה לא יכול להיות דבר כזה, אנחנו ראינו בלוטוס 16. לוטוס 4 זה לוטוס 4, וזה משהו אחר. זה לא משהו אחר, זה הכל... לוטוס 4 צמוד לכניסה לבעלים, נכון? כן. 4. שמשון, לא הפרעתי לך, תן לי לסיים עוד דקה את הטיעונים. אני לא דיברתי, לא יכולת להפריע. אני חושב, אנחנו חושבים שצריך להרגיש את ה... לעשות קודם כל, שוב, לראות מה הטבעות שקיימות, מה המקום יכול להכיל מבחינת יחידות דיור והמוסה של תחבורה, ואחר כך לחשב האם אנחנו יכולים כל רגע לעשות דיונים, כי יש לא מעט פרויקטים שם שיכולים לעשות תמ"א 38-3, לאן נגיע? אז אני מבקש קודם כל, לדעתנו, יש להוריד את זה לסדר היום ולעשות חשיבה על כל התשתיות של האזור הזה, של רחוב לוטי. עוד מישהו? תפתחי להצבעה, בבקשה. אני רוצה לומר משפט. בבקשה, סורי. אומנם אני לא הגשתי הסתייגות על הפרויקט הזה, אבל אתם מכירים את עמדתי לגבי שכונת קרמליה, שכונת אחוזה, שכונת קרמל צרפתי ובת גלים. שאלו שכונות שתמ"א 38 השחיתה את השכונות, תמ"א 38, וגבר היום יש במינהל הנדסה הבנה שזה לא פרויקטים שניתן באמצעותם לעשות שדרוג או התחדשות עירונית, וזה בעצם דבר רק לרשויות המקומיות. זה נכון, לוטוס 7 וגם לוטוס 4, שאחרי זה אני אציג עם הייחודיות של הפרויקט שלו, נמצאים ברחוב שיושב על הכניסה לאגף החדש של בית ספר הרצל, רחוב צר, חד סטרי, קרוב למעגל תנועה, כאשר המדרכות שם צרות, וכל תוספת של יחידות דיור משמעה עוד חניות על הכביש, על המדרכות, עוד חסימות להולכי רגל, ועוד המסע לתשתיות הציבוריות, שזה גם המים, גם הביוב, גם החשמל. אנחנו מדברים על זה שהרבה פעמים דווקא מהרחוב הזה מתחילים לנו כל הפסקות המים והחשמל בשכונה, כאילו היינו בשנות ה-40 של המאה הקודמת. אני באמת חושבת ש... בטח לאור החלטת הוועדה המקומית שבה רובנו היינו והצבענו בעד, צריך לקדם כמה שיותר מהר. בניגוד למה שאתה אומר, כן מכינים תוכניות, אבל צריך לקדם באמת גם את הפרוגרמה וגם את מסמך המדיניות שאני מבינה שראש העיר מתכוונת להביא בקרוב לשולחן. אנחנו עוד לא קבענו תאריך כאן, אבל כבר זה ממש אוטוטו שאנחנו נעשה פה דיון. פרוגרמות, נציג את כל הממצאים, יש הרבה מאוד חומרים. אז זה עוד יותר מחייב אותנו לעשות חשיבה מחדש על הפרויקט הזה. מה גם, אני עוד לא לקחת. יש התייחסות בכל החלטה שמתקבלת למה קורה בתיקים שנמצאים בתקופת מעבר. יש הסתמכות שלטונית, אי אפשר ללכת אחורה עם הדברים ברוורס. לא תמיד. זה בא לפני ההחלטה. תקשיב, הרחוב הזה גם משמש ציר מעבר, אם אתם זוכרים, מרחוב קלר, אלה שרוצים לעקוף את כל מרכז הכרמל, עוברים מדרך הים, דרך קלר, דרך לוטוס, ומגיעים עד לשם הרחוב היינה. אז חבר'ה, זה ממש קורע לב לראות את הדבר הזה. אני לא מבין, אי אפשר לעצור את זה, לחשוב ולראות מה אנחנו עושים? לא יודע, נראה לי מוזר. ופשוט גומרים את האוכלוסייה שם. מוטי, אני מוכרח להגיד שדווקא בהיכרות מאוד מאוד טובה עם הרחוב הזה, כמות האנשים שעוקפים את המרכז ולא פונים בכיכר של קדימה, חזרה למוריה היא קטנה מאוד. רוב האנשים שעוקפים את המרכז, ואתה צודק דרך קלר, פונים אחר כך
לקדימה. שמאלה, לא לקדימה, פונים, כן, שמונים שמאלה, נדמה לי זה וולפסון, לא זוכר. פונים שמאלה ונכנסים, אני חושב שמעט מאוד ממשיכים דווקא. לגבי ההערה הספציפית הזאת, אני רק מהיר, אני חושב שאתה טועה. אוקיי, סיכום בבקשה. בעד 3, נגד 14, אין נמנעים. ברשותכם, אנחנו עוברים לסעיף 7 על סדר היום. רגע, אריאל, אני לא בטוח שצריך, בסיכום עם מוטי ועם מיכי, סוכם שנחזיר את זה לוועדה המקומית, ומוטי מסיר את ההסתייגות, הוא רוצה להגיד כמה מילים. הוועדה עוד לא יודעת על מה מדובר. לא, השאלה אם אתה רוצה להסביר את הכל, בבקשה. אני מוכן להסביר בשתי דקות. אתה רוצה להראות את ה... לא, אז נראה את השקפים גם, אם אתה רוצה. אם אתה רוצה שכולם יבינו... או שיש דיון בהצבעה, או שמחזירים את זה. אנחנו מדברים ששת הימים. אם אתה מחזיר, אז אין טעם לדון עכשיו. אז אני אסביר את זה בוועדה המקומית. נכון, בדיוק. טוב, אז אנחנו... 634. אז אנחנו לא מצביעים כרגע על הסעיף הזה, כי הוא חוזר לוועדת המשנה. סעיף 7. הסעיף הזה זה נקרא סעיף 7, רחוב ששת הימים 34 חיפה. אוקיי. בבקשה, מוטי מסיר את ההסתייגות, ואנחנו עוברים לסעיף הבא. בסדר, תודה. אנחנו עוברים לסעיף 8. נורה יזמות הכרמל לניהול פרויקטים בנדל"ן, רחוב לוריס 4. הסתייגות הוגשה על ידי שרית. בבקשה, שרית. לא, רגע. אריאל, ואחרי כן שרית. כן, הפרויקט האחרון הוא גם תמ"א 38 ברחוב לוטוס. שניים, שלושה מבנים, בעצם שני מבנים, מהכיכר עם קדימה. הדבר המיוחד לפרויקט הזה שהוא יושב על ציר, על שביל המדרגות שיורד לוועד השיח, וזה הדבר המרכזי גם שבחנו בסיור שקיימה ועדת המשנה במקום. מה שראינו בסיור, אני ישר ניגש לעניין, זה שהממשק של הפרויקט עם השביל הוא דבר מאוד מאוד חשוב. השביל הוא שביל צר יחסית, והפרויקט הציע מרפסת שמקרה את החנייה, שיוצרת בעצם כמו דירת גן לדירה שמעל מפלס החנייה. ואנחנו חשבנו שנכון לבטל את הקירוי הזה, כדי להרחיק למעשה את המבנה מהשביל ולייצר מרווח גדול יותר בין המבנה לשביל. זאת הערה ששינינו בהמלצה אחרי הסיור, והחלטת ועדת המשנה כבר הכילה אותה. כשינוי. פה יש המחשה של מה שהתב"ע הקיימת מאפשרת לבנות. תמיד צריך לזכור את זה, שהכרמל ברובו בנוי פחות ממה שהתב"ע מאפשרת כבר היום, עוד לפני תמ"א 38, וכששמים חתך על חתך, רואים שבמצב המאושר, הגבהים לא שונים בצורה דרמטית. ביחס למצב הקיים, כן, ביחס למצב המאושר, ההבדל הוא לא דרמטי. פה רואים את החתכים עם החנייה, ורואים פה את המרפסת הזאת שביקשנו לבטל, זה למעשה המקום הזה. כאמור, זה יקבל שינוי וירד. היזם היה גם בסיור והפנים את ההערה הזאת כבר. ישנו מענה מלא לחנייה על פי המדיניות, כמובן שסקר עצים. יש לא מעט עצים במרחב, אלה שנמצאים בתוך קווי הבניין כמובן ירדו כולם. נעשה ניסיון לשמור את העצים, בעיקר אלה שגובלים בשביל. הכל בתיאום עם פקידי יערות. פה רואים את העצים שנשארים, האדומים, ואת האלה שיורדים, שהם כמובן קשורים גם לחניה, לירידה לחניה. ואלה עצים שאנחנו נבחן שוב, אחרי שהמרפסת תרד, בפינצטה, מה אפשר עוד להשאיר כדי לשמר כמה שאפשר את העצים הקיימים. לא כולם ברמת ערכיות גבוהה, בטח את אלה שברמת הערכיות הגבוהה. פה יש את הפירוט של סקר העצים ומה שאנחנו עוד משאירים לבדיקה. אתה יכול להראות את החתך מול השביל של הבית? את החתך מול השביל. החתך מול השביל. מול השביל ואני שיח. איך זה נראה?
רואים פה את בדיוק את הגובה של השביל, זה חתך, זה חזית מהרחוב, זה אולי הכי ממחיש, זה המפלס של השביל, אמנם מהצד המערבי, אבל רואים פה את הטופוגרפיה. השביל הוא בערך במפלס הזה, שיורד פה. כן, ציינת? כן, סליחה, שרי. אני רוצה רגע לפני שאני אציג את הדברים שלי שתסתכלו באמת בצילום וידאו של הירידה המדוברת לוואדי שיח. אלו המדרגות המדוברות, מצד ימין למדרגות אנחנו מדברים על הבניין, על הפרויקט המדובר לוטוס 4. אלו המדרגות הצרות. בעבר היו מספר כניסות לוואדי שיח, למי שלא מכיר את האזור. לאחר הבנייה של האגף הנוסף לבית ספר הרצל, נחסמו כל הגישות ונותרה רק הגישה הזו לוואדי שיח. כל שישי שבת, בעיקר בשבתות, תסלחו לי הדתיים פה, מגיעים לכאן לטייל. הם מגיעים ברגל, לא ברגל מותר. לא, גם מגיעים הרבה פעמים באוטובוסים שחונים על צפרירים, רק אומרת, ואנחנו מברכים אותם בברכה. מגיעים לכאן מאות מטיילים. אז מעבר להתנגדויות הרגילות שיש לנו בהקשר של קרמליה וגודל הפרויקט, אותי בעיקר, תקשיב, כי אתה הולך להצביע בעד ההסתיק. מעבר לבעיות הרגילות שיש לנו בפרויקטים בקרמליה, אני באמת חושבת שהפרויקט הזה, עם כל התיקונים שלו, אריאל, לא נתן מספיק את הדעת לאיך ייראה הפרויקט עם הירידה לשביל, באמת אולי אחד המתוירים, אם לא המתויר בחיפה. כי למרות התיקונים ולמרות הורדת המרפסת, אריאל, עדיין כשתושבים ירדו למטה, הם יראו מצד ימין שלהם חניון של שתי קומות, קיר בטון כזה מכוער. אנחנו אפילו לא ראינו אמירות מבחינת תוכנית גננית, אם אולי לייצר איזה שהן טרסות או כל דבר שישתלב וישאיר את הירוק הזה, לא רק בלנטוע את מה שאוהבים בתמאות, מאפרות שאני קוראת להם, שזה עדניות עם עצים בגיל יומיים, שזה ממש נראה כמו מאפרות, אלא שממש ינתנו הוראות בתוכנית לאיך אנחנו משמרים את שביל הירידה לוואדי שיח. הפרויקט הזה הוא לא פרויקט רגיל. כל פרויקט שיושב על ודיות צריך לקבל התייחסות אחרת, ויכול להיות שהוא גם אומר התייחסות שלא יקבל את מלוא הזכויות, בין אם בטאבה ובין אם, ובוודאי לא במסגרת תמ"א 38. אני חושבת, עינת, שהפרויקט הזה, למרות התיקונים שערך אריאל, ובאמת יאמר לזכותו שכשהוא הגיע למקום, הוא הבין שמה שהוגש לנו לוועדה היה לא טוב, והוא ערך תיקונים, אבל אני חושבת שהתיקונים האלה לא מספיקים. עכשיו יותר מכך, לאחר מכן הסתבר לנו שהעבירו את הכניסה לחניון לצד השני. אתה יכול להראות את התוכנית הזו שמראה את הכניסה לחניון? המשמעות של ה... המדרגות השבורות ש... כן, זה, צביקה רוצה שאני אראה את המדרגות השבורות, אז רואים אותן בסרטון, אבל זה מדרגות של באחריות העירייה, ובמשך עשרות, במשך כל השנים שאנחנו ביקשנו שהם יתוקנו, הם לא תוקנו, אז בוועדה אמרו לנו, תרימו אצבע בעד הפרויקט, כי הקבלן מבטיח לתקן את המדרגות. אז קצת קשה לי להתחבר לסוג הטיעון והרמה הטיעון הזו. צרי, זה במסגרת תיקון ודיות. הם יעשו את זה. מיכי טוען שחלק מהמטלות של הקבלן זה שיקום המדרגות. כן, אבל אני חושבת שקבלן לא עושה לנו טובה בלשקם מדרגות, כי הנזק שיגרם בדרך כלל הוא הרבה יותר גבוה מכל מה שעלול להיגרם גם בשיקום המדרגות, שממילא זה תפקיד עירוני ולא תפקיד של יזם. ב', אני הזמנתי את מיכי להגיע למדרגות היורדות מרחוב צדקיהו לבייליס,
ששם אושרה בנייה גם על גרם המדרגות, היופי של קרמליה, זה מדרגות שמחברות בין רחובות, וראינו שם הקבלן שהגיע עד קו הבניין. הנה, אתה תראה לנו את זה, ואני אתייחס לדברים האחרים. את במצגת שלי או שלך? אני גם לא חושבת שנחשון ששיקול שצריך לאשר פרויקט, זה זה שעושים לנו טובה ומתחילים לנו מדרגות. ברור שלא, אין שום קשר, אקציה. שום קשר. צריך להכין תוכנית לכל האזור הזה, מבחינת כניסה לוואדי, בטח כחלק מתוכנית אב לוודיות שאנחנו הולכים לאשר. ואז לראות איך אנחנו מקדמים פרויקטים כאלה שיושבים על וודיות. זה רלוונטי גם לפרויקט הזה, אבל לעוד פרויקטים שיובאו אלינו על וודיות. אתה מוצא את השקף הזה? קודם כל, יש מצגת שעכשיו מישהו העביר ממך, PDF? כן, כן, תכף תראה אותה, אבל אני רוצה רגע לגבי הכניסה לחניה. כן, לחניון, בדיוק, את זה. זה הרמפה שיורדת, זאת הרמפה שיורדת, שמגיעה למפלס של החניה. יפה. הכניסה... מה זה הריבועים האדומים? פה? זה מסלעה. מה זה מסלעה? זה השביל שיורד. דרך אגב, שרית, אני מסכים לגמרי שפה צריך להסתכל ממש ברמת רזולוציה של תכנון פרטים, והכנסנו שני סעיפים, אני לא זוכר כרגע את המספר שאני חושב, 21 ו-22, שאם תסתכלו בהמלצה המעודכנת, מה שעומד בפניכם, אז בהחלט צריך להסתכל פה איך השביל עד הבניין, וגם אפילו מה שאמר, תחזית של הבניין, מקבלים תשומת לב. אז זה מה שאני אומרת, זה לא מספיק, תכף אני אראה לך את מה ששלחו הגנת הטבע. אני כן רוצה לומר... אני כמעט מתבייש להראות את החזית הזאת, היא לא יפה. הבטחים של המחניון... כן, כן, צריך לטפל בזה, אין ספק. הכניסה גם לחניון היא קרובה בעצם לצומת, כי זה לוטוס 4, זה בעצם מקרב אותנו ללוטוס 2. אפשר לראות חזית מזרחית? זה 2-3 מטרים מהצומת שמגיעים האנשים, ואז בעצם הירידה לחניון יכולה לספק את ה... זאת הירידה, נכון? זאת החזית מהרחוב. המזרחית... מזרחית זה מהרחוב. החזית לכיוון השביל, תן לי רגע לחשב בזה. זה החזית לשביל. לא יכול להיות. לא, זה הפוך. זה הפוך. זה הפוך. זה הצפונית. זה היה צריך להיות צפונית כלשהו פה. זה הצפונית. אז תראה רגע מה שכתוב צפונית. או שזה מערבית. זה מערבית. לא רגע. זה מערבית. פה רואים את המרפסת שאנחנו מבטלים. ואז כמו ששרית אמרה, יש פה שני מפלסי חניה לא מעוצבים, ממש לא מטופלים, עם פתחים לא יפים של מחסנים. אין ספק שצריך לטפל בזה. בואו תראה אבל את החזית. צריך לחשוב על הפרויקט מחדש, בואו נוריד אותו. טוב, אבל תראה רגע את הדרומית. זה לא מידתי להוריד אותו. לא, אנחנו יכולים לטפל בזה אם תיתנו לנו את הקרדיט מול היזם. כן, תראה אבל את הדרומית, נראה רגע את השביל. איזה? דרומית? הדרומית, כן. הכניסה לחניון אתה מדבר נחשב? לא, לא, את השביל, את החזית של השביל. חזית לכיוון השביל. זה לא הדרומית, זה לא יכול להיות. לא, זה יכול להיות, כי זה חתוך במגרש ולא בשביל. זה חתוך במגרש. למרות שזה לא מסתדר לי עם המסלעה. משהו פה לא מסתדר. וזה מזרח. הדבר הנוסף... לא מסתדר. אין לו חתך. אין לו חתך. עכשיו, אם תחזור חזרה ל... אתה יכול לראות את התוכנית שמראה את שתי הכניסות מלמעלה עם העצים והכל? זאת? זה תוכנית גגות. לא, עם סימני עצים. רגע. שנשארים. רגע, רגע. אחד אחורה. כן. אז גם הכניסה לחניון קרובה מאוד לצומת שממנה מגיעים ונכנסים לרחוב. זה גם דרך אגב הצעד של כביש, של מדרכת הגישה לבית הספר. הולכים שם המון ילדים וגם לזה לא ניתן את הדעת המספק. זה קרוב לכיכר. אני חושבת שאתם מה זה נאיבים לחשוב שהעצים שסימנתם שישארו והם קריטים, זה בדיוק ה... המדרכה הזו שגולשת למדרגות יורדות לנחל, הם יישארו עם כל הבנייה הזו של חניון תת-קרקעי. זה ברור שאף עץ לא יישאר שם, הם לא יוכלו להשאיר את זה. זה לא שאנחנו עושים פה איזה ניתוח כירורגי שהשופלים יעברו בין העצים. צריך להיות יותר ריאליים. אני חושבת שצריך להסתכל על התוכנית הזו בצורה יותר מעמיקה ולהחזיר אותה לדיון. מה שתחליט, אנחנו... עינת, אני רוצה גם שאת תתני עליה את הדעת באמת, כי אני יודעת גם שהבנייה על הוודיות חשובה לך. אני אפילו בישיבה הראיתי להם את הציטוט שלך מהדרכון על החשיבות של ואדי שיח. וואדי שיח למטה הולך להיגמר בבנייה מסיבית של המלך שלמה, אז לפחות שהחלק העליון יישאר בחלק המרקמי הזה כמו שצריך. אנחנו עכשיו מקדמים ומגישים קול קורא גם להשקעה וטיפול וטיפוח בוואדי שיח וכל מיני פרויקטים נוספים.
ובאמת נושא הזה, לי יצא לשבת עם לא מעט גורמים ברמה ארצית בשביל לדבר על עזרה ותמיכה בכל מה שקשור לוודיות והטיפול בהם. השאלה שלי, כי באמת זה דורש חשיבה על האדריכלות והכל, איך הכי נכון לעשות את זה, אם זה משהו שאנחנו... יש שתי אפשרויות. אחת זה לאפשר לנו לטפל בזה, גם בממשק ובקטע של לא בונים במגרש, במרווח, ולראות את המכלול מבחינה נופית שזה מסתדר, כי כרגע זה לא, המסלעות לא מדברות עם השביל וצריך לטפל בזה, ובחזית בטח של המפלסים התחתונים של החניון לטפל בעיצוב. אנחנו, אני חושב, יודעים לעשות את זה, ואם תחליטו, כמו שמופיע בסעיפים, אז נעשה את זה. האופציה השנייה זה שנראה לכם את זה. זה צריך לחזור לדיון בוועדת משנה, אפשר להצביע על זה, ואפשר... זה פרויקט מספיק משמעותי בשביל להשאיר אותו באוויר. יש פרויקטים שאתם מביאים לנו לוועדה, גם אם הם לא שלמים, אנחנו מאשרים, כי אתה אומר, יאללה, תסמכו עליי, אני אתן את הפינישים האחרונים, זה לא פרויקט הפינישים האחרונים. תעבדו על זה ותחזרו אלינו. רגע, אני רוצה לומר משהו. מוטי, בבקשה. יש. אני מבקש את תשומת לבך, אריאל. כאשר אתה נותן חנייה קרוב מאוד לכיכר, בניין שיושב ליד כיכר, לא נכנסים אליו בחנייה, כמה מכוניות נכנסות לבניין? אני מזכיר את זה בשעות היום, תפזר את זה, אין מידות. אני מסביר דבר נורא פשוט. גם כשעושים דבר כזה, צריך לחשוב על תנועה ותנועה של תלמידים לבית הספר. זה לא מסלול רגיל. אדם יוצא מחנייה ויש מדרכה, הוא... אנחנו יודעים את זה, אבל צריך לעשות את הכניסה כמו שצריך להתחשב בזה. זה לא קשור לכיכר, זה קשור לזה שאני מציע איתה. זה דבר אחד. דבר שני על העצים, זה ברור, ודבר שלישי, ברור, אי אפשר לעשות גם כשאתה עושה את החניות האלו, שזה לא יהיה מכוער עם קיר כזה גדול של 7-8 מטר, זה בלתי אפשרי. אבל הקיר הזה בוטל. לא בסדר, אבל צריך לעשות דקורציה של הקיר, שזה לא יישאר בצורה כזאת. לא כמו שהיא מופיעה כאן. אז לא צריך, אז שרית, אז בואי נקצר, אני גם בעד. שמה? להחזיר לוועדה. להחזיר לוועדה. יאללה, נו, אז גמרנו, בואי, חבל. מה שיש פה זה מצגת שנתחלפתי בפני החברה להגנת הטבע, שלא יכלו להגיע היום עם נציגים משקיפים בוועדה, להציג פה. דיברתי מקודם על דוגמה אחת לפרויקט שהיה על גרם הדרגות. שימו לב לתמונה של הילדים ההולכים והקרבה של פרויקט תמה על המדרגות, גם כן עינת בשכונת קרמליה. זה דברים שצריכים לקבל ביטוי משמעותי ביסודי. לא, כתוב שהם לא, איננו מתנגדים קטגורית לאישור התמה. כן, לא, בגלל זה אני הייתי מספיק הגונה, יש בינינו חילוקי דעות עם הגנת הטבע. אני מתנגדת קטגורית גם לפרויקט, אבל אני גם מבינה שבסוף הפרויקט הזה בוועדת ערר יאושר, כי את... מה בעצם את מבקשת? לא, רגע, יכול להיות, מה שאריאל מציע זה אולי שנחזיר את זה לוועדה, רק בנושא הספציפי הזה של הממשק, שהמהנדס העיר יעדכן את הוועדה ו... יציג ויעלה רק את הנושא הספציפי הזה, לא לעלות שוב פעם את כל הבניין ואת כל ה... לא, בעצם רק הנושא הספציפי של הממשק, של הבניין, המפגש של הבניין עם המרחב הציבורי, משביל ירידה, והעיצוב של הבניין שהוא באמת דורש עיבוד נוסף, רק את הנושא הזה. אז אם ככה אין צורך להצביע ונוריד את ההסתייגות. בסדר, ונדבר על זה בוועדה. בסדר גמור, אז אין צורך להצביע, נוריד את ההסתייגות ו... אריה, יש עוד סעיף. רגע, אנחנו רוצים רק לחדד את זה שלא יהיו ולפרוטוקול. מהנדס העיר חוזר לוועדה לעדכן על הסיכום שאליו הוא הגיע עם המתכנן. זה לא לעדכן, זה להצבעה, כי יכול להיות שאנחנו לא נאהב את הסיכום של הממשק עם ועדי שיח. להביא להצבעה בוועדת המשנה. אם אנחנו לא מביאים להצבעה את הסוגיה הזו, אז זה בסדר, שיחליט מה שהוא רוצה, אני אלך לוועדת ערר מחוזית, זה גם בסדר. אבל אם אנחנו באמת ממצים את הנקודה הזו, ורוצים לבדוק את הממשק, כי כולנו מסכימים, כולל אריאל, שהתוכנית הזו לא טובה במתכונת הנוכחית, אתם צריכים להראות לנו תוכנית בוועדת משנה, אנחנו לא חותמים
בצורה עיוורת. גם המתנגדים שפגשתי בסיור לא התנגדו לנבחי הבנייה ולא התנגדו לפרויקט. אבל על זה דיברנו. אני מדברת על חזיתות, על צורה של חזיתות. אני מדברת על החזיתות, אני מדברת על המגע גם של הכניסה לחניון עם המדרכה והקרבה. אני מדברת על הקרבה לשביל הגישה לוואדי סייח. אני מדברת על העצים ואיך אנחנו באמת מבטיחים שהם יישמרו על הרחוב. הרחוב הזה כולו בחלק הזה עוד נותר ירוק. החלק של אזור לוטוס 16 שמוטי הזכיר כבר מת לגמרי. אני רוצה להבין, את מדברת על כל ארבעת הצדדים או צד, או שאתה לצד הדרומי? זה בעצם שלושה צדדים, כי את הצד הרביעי הבטיחו שהם לא ייפגעו ואני נוטה להאמין. הצד הרביעי זה פונה לבניין הסמוך מאחורנית. הצד הרביעי הוא הצד המערבי ולא רואים אותו, ברור. אתה מדברת על שלוש חזיתות. הוא ירוק לגמרי, אז... שלוש חזיתות. רק שנייה, מיכי, מקובל עליך, שלוש חזיתות אריאל או שאתם רוצים... באמת בפרויקט הזה זה הממשק עם השביל. זה דבר שצריך לתת תשומת לב, ואנחנו נתעמק בו בשני היבטים. אחד, איך השביל והמרווח יוצרים פיתוח שהוא עקבי ומתאים למקום כל כך חשוב. זה בהיבט של הפיתוח. והשני, זה הטיפול בחזית שפונה לשביל, בעיקר בחלק התחתון, שהיא כרגע מאוד לא מטופלת מבחינת... אז בואו נחזיר את זה לוועדה על טיפול בצד בחזית הדרומית. פונה לשביל, כן. הדרומית, כן. נכון. שרית, שרית, אנחנו בעצם מסירים... רגע, שנייה, אנחנו מסירים את ההסתייגות שלך, מחזירים את זה לוועדה לטיפול בצד הדרומי, בשביל. סבבה? יופי. 100%. יש עוד סעיף אחד? סעיף אחרון, סעיף 9. לא צריך להצביע מ סעיף 9, אנא הצבעה עכשיו, אישור יוסי שלום, כחבר מדרום, עורך דין אורטרין בנגר, בוועדה, האחרונים, אנא הצביעו. אלי יהיה האחרון חביב. אוקיי, סיכום בבקשה. בעד 18, נגד הנמנעים, הישיבה הסתיימה, ערב טוב, ותודה רבה, להתראות באוגוסט. עוד בטלפל. אוקיי, סלוחם, תודה. תודה רבה, חסילה.